אחד השני. למה? כי כשאתה מכבד בחוץ, אומרים, תראה מה זה, איזה בן אדם זה, בן אדם טוב וזה. יש כבוד למי שמכבד את השני, יש גם בזה כבוד. שווה לך לכבד כי אתה מקבל כבוד. איפה אתה נותן כבוד אמיתי? בבית. בבית זה המקום הכי קשה. אמר לי, זה יהודי אחד שהוא קצת סובל עכשיו מאיזה דלקת מסוימת, דלקת פרקים. אז הוא התחיל לעשות כל מיני חשבונות, במי חס וחלילה, הוא פגע בזה, אולי צייר איזה מישהו. אז הוא ככה בירר, באמת אדם חברותי, נעים הליכות, לא איזה... אז הוא ישב עם אשתו ערב אחד, והוא אומר לה, תראי, חשבתי אולי פגעתי בהוא, אבל זה לא, אולי בזה, גם זה לא. היא אומרת לו, ובמי שחי לצדך, לא חשבת שאולי פגעת פעם? מה עם אשתך? זה כאילו... זה ברור שזה בסדר, צריך לדעת. הכבוד האמיתי נמצא בבית, ואני פונה פה לכל הגברים הנשואים, ובעזרת השם גם לאלו שמתעדים להתחתן ולהקים בית, תדעו לכם שעיקר ההצלחה של האדם זה כמה שהוא יכבד את אשתו. זה לא דברי קבלה, לא מיסטיקה, זו הדרכת חתנים מהגמרא. הגמרא אומרת שהיו מדריכים את החתנים, רבה היה מדריך את החתנים שלו, ואומר לתלמידים, תכבדו את הנשים שלכם, תנו כבוד לאישה, יגיע ביחד עם זה הפרנסה, ותכף אני אסביר מה הקשר. מה הקשר בין לכבד את האישה לפרנסה? אבל זה הולך אחד עם השני, תכף אני אביא את הזוהר על מגילת רות, על העניין הזה. אבל רבה ככה היה אומר לתלמידים, יש גמרא במסכת שבת, מה היה המצב הכלכלי בשכונתו של רבה? אומרת הגמרא, מסכת שבת בפרק שישי, אגב, פרק שישי במסכת שבת עוסק בענייני האישה, עם איזה תכשיטים היא יכולה לצאת בשבת, עם איזה תכשיטים אסור לצאת בשבת, עניינים של תכשיטים. אומרת הגמרא שנתנו שם איזה פסיקה הלכתית בנוגע לאיזה תכשיט, אז הייתה איזה עיר אחת, יצאו, דמה, איזה קבוצה, כמה נשים היו בעיר, החזיקו תכשיט כזה יוקרתי. אבל מהשכונה של רבה, כמעט כולם יצאו מהבתים עם תכשיטים יוקרתיים. זה הוכיח על מעמד כלכלי מצוין שהיה באזור שאיפה שרבה גר. למה? התלמידים היו קשובים. הוא הדריך אותם לכבד את האישה. עם הכבוד של האישה, הגיעה הפרנסה ביחד. מיד אני אסביר לאלה שרוצים את הרציונל, אני מיד אסביר איך זה קשור אחד בשני. אבל לפני כן סיפור. את הסיפור הזה סיפר לי אותו בעל המעשה. זיכרונו לברכה, היה יהודי כשר וצדיק, הוא נפטר לפני זמן לא רב. הוא אמר לי ככה. הוא אמר לי שהיה לו איזה עסק, עסק עצמאי. חוץ מזה, הוא היה גם נהג הסעות. היה לו איזה מיניבוס כזה, משהו כזה קטן שעשה הסעות. איך אומרים, הכנסה מהצד. הסיפור קרה לפני 30 שנה בערך, אז ככה שלא ישך לקשר. אל תדמיינו על כל מיני נהגי הסעות שאתם אולי מכירים. זה סיפור ותיק, מלפני כמעט 30 שנה. ואז הוא אומר לי שיום אחד הגיעה אליו קבוצה של אברכים, פה, מהעיר בני ברק, ואמרה לו שהם צריכים לנחם איזה בית אבל בקריית אתא בצפון, ואז לנסוע לצפון זה לנסוע לצפון. הוא אומר, זה נגע לליבי, הוא לא אמר לי, עם שכר, בלי שכר, זה לא משנה. הוא אומר, סגרתי את החנות, אמרתי להם, אני לוקח אתכם לקריית אתא, אתם הפרויקט שלי. אומרת, נעתי, נסעתי, עשו ניחום אבלים, זו מצווה גדולה מאוד. סיימו את הניחום אבלים, הוא אומר, נסענו בחזרה לבני ברק, כמו שאנחנו עולים על כביש החוף, פנצ'ר, כולם ירדו מהמיניבוס, הרמתי את המיניבוס על הג'ק, מה שקרה ברגע הבא, הג'ק השתחרר, לא יודע, אולי הוא לא תפס אותו טוב, אולי הוא נשבר מהלחץ, כך או כך האצבע שלו הייתה שם בפנים שהוא התעסק, קלק, על המקום נחתכה האצבע. הוא פונה משם לבית חולים, לא הצליחו להדביק לו את האצבע, והוא מרים את האצבעות שלו בשיעור לפני כולם, ואנחנו רואים, יש לו 9 אצבעות, והאצבע העשירית קדומה. הוא אומר, זה האצבע שהייתה, שם התעסקה בתוך הגלגל של הג'ק. הוא אומר לי, אני לא אשקר לך, אני בן אדם מאמין, יודע, הכל מגיע ממנו למעלה. ואם זה הגיע, אם חלילה, זה מה שנגזר, והיה צריך שהאצבע תקרת, אז היא נחרטה, אבל זה הגיע ממנו. הוא אומר, אני לא אשקר, אני הרמתי עיניים לשמיים ואמרתי, ריבונו של עולם, איך, תסביר לי איך, בדבר מצווה, אני עכשיו לוקח את הקבוצה הזו, אברכים, לנחם אבלים, הכל פה מצווה, איך שאני עושה מצווה ואני מקבל כזה נזק. אולי זה קשור לסוגיה של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אבל פה הצדיק הזה קיבל מיד את התשובה. הוא אומר, באותו ערב אני קיבלתי את התשובה מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הגעתי הביתה. אני רואה את אשתי, ככה הוא מספר, יושבת על
ספה על הקורסה שמה ובוכה. אמרתי לה, מה קרה? אומרת לי, מה קרה? שהבעל נעלם באמצע היום, העסק סגור, אי אפשר ליצור איתו קשר, לא יודעים מה קרה איתו, זה לפני עידן הפלאפונים, לא יודעים מה קרה איתו, אף אחד לא יודע להגיד לאן הוא נעלם, ואתה שואל אותי מה קרה, ואתה חוזר באמצע הלילה, אני כבר לא ידעתי מה לחשוב. אולי חטפו אותך, אולי הפיגוע, אולי איזה משהו, כל המחשבות הרעות, אבל לא טובות, עברו לי בראש. ועכשיו אתה מופיע ושואל מה קרה. הוא אומר, ואז פתאום נפל לי הסימון, לך תדע. אולי מהדמעות האלו, מהצער שהצטערה, אתה עושה מצוות, איש צדיק אתה. אבל מהמצוות שלך, זה בא על חשבון מישהו אחר. וברגע שהאישה הצטערה ובכתה, הדמעות האלה כתרגו בשמיים. הוא אומר, אני לא השארתי את זה לשאלות. הוא אומר, הלכתי לשאול רב גדול מאוד, סיפרתי לו את הסיפור, מה שהיה ואיך שקרה, והרב, התשובה של הרב הפתיע אותי כפליים. הרב אמר לי, יצאת בזול. מסיפורים כאלה, הוא אומר, זה יכול לעלות במחיר של חיים. ואז הוא פתח לי גמרה. הגמרה מספרת, מסכת כתובות, דף סמך ב', רשמו את זה לפניכם. אומרת הגמרה, היה תלמיד חכם אחד צדיק, קראו לו רבי רחומי. זה השם שלו, גם רחמים זה שם כזה. רחומי קראו לו. הוא היה כזה תלמיד חכם שהוא היה מגיע הביתה רק בערב יום כיפור. הלוואי עלינו, לא מחזיקים יום אחד, רצים בצהריים כבר לארוחת צהריים. היה שנה שלמה לומד ברצף. ערב יום כיפור מגיע הביתה. זה היה הזמן החופשי שלו. בערב יום כיפור אחד הוא התעכב. נשאר ללמוד, אתה כאילו בליין של שנה שלמה. אז מה יקרה אם יהיה עוד כמה שעות? אבל אשתו ידעה שבערב יום כיפור בעלה מתייצב, זה קבוע. ערב יום כיפור הגיע, היא ממתינה לו, והוא לא נמצא. איפה הוא היה? היה באמצע ללמוד. הוא פשוט לא עזב את התורה, הוא נשאר ללמוד. אומרת הגמרא, הוא התנדנד שם בערב יום כיפור, הוא ישב על הגג של בית הכנסת, יש שם איזה כיסא, כנראה למד עם האוויר הטוב, האוויר הצלול, ואשתו בבית מחכה לו, אבל הוא עסוק בללמוד. ואז באותו רגע ירדו לה כמה דמעות מהעיניים. כנראה אם הוא לא בא, מה קרה? קרה אסון, הרי הם לא היו בקשר שנה שלמה. אז אם הוא לא הגיע בזמן שהוא צריך להגיע, כנראה היה פה איזה משהו. אומרת הגמרא, באותו רגע הכיסא איבד את השיווי משקל, נפל ומת. הוא מת באמת עכשיו. והוא מת מהדמעות של אשתו. לכן, חשוב לי כאן לומר לצד אנשים, לדמעות שלכם יש משקל גדול מאוד בשמיים. אל תפקו מהר. זה משפיע. זה משפיע. יש לזה גם אחריות, יש לזה גם אחריות. אבל לנו הגברים, זה לא חוכמה להגיד להם. לנו הגברים, אנחנו צריכים לדעת, אם יש רגישות, הגמרא אומרת, מסכת בבא מציע בדף נונטט. האישה, מפני שדמעתה מצויה, אז הונאתה, ההונאה שלה היא קרובה. אומר רש"י, מה המשמעות של הונאה קרובה? שאתה גורם הונאה למישהו, אתה מצייר אותו. אומר רש"י, והפורענות ממהרת לבוא. זה אחד מהדברים שפוגעים פגיעה ישירה. לכן בנקודה הזו מאוד חשוב, אנחנו צריכים לשים לב לדברים האלו, שחס וחלילה להיות רגישים וקצת קשובים למעבר. אולי אצל הגברים זה פחות משפיע, אז מה קרה? אז הלכת, אז באת, חזרת. עכשיו שפה הפעם בעבר דיברנו על ההבדלים בין גברים לנשים. אחד ההבדלים המהותיים בין גבר לבין אישה, זה שהגבר, הדמיון שלו קצת פחות מפותח, ואצל האישה, הדמיון הוא כמעט בלתי נשלט. זאת אומרת, זה כמעט שני הפכים. הגבר לא כזה מדמיין. אבל האישה, הדמיון שלה רץ, אם קרה איזה משהו, אם יש איזה איחור, אם יש משהו, אם היא עוד חושבת שקרה איזה אסון. עכשיו, וכל זאת למה? למה באמת בורא העולם ברא את זה? אז הסיבה לכך קשורה לילדים, שתכף אני אדבר לצד של אנשים, שזו נקודה מאוד חשובה העניין הזה. הילדים, שהם קטנים, הם מאוד מדומיינים. ילד, הדמיון והמציאות אצלו מאוד מעורבבים. הוא לא, רוב הילדים, אני כבר אומר לכם, רוב הילדים לא משקרים. זאת אומרת, זה שהילד מגיע עם איזה סיפור פנטסטי שלא היה ולא נברא, זה עדיין לא אומר שיש לכם ילד שקרן. אגב, אם חס וחלילה, כהורים, נגיד לילד, אתה שקרן, אז פה אנחנו יכולים להדביק לו תווית, ובאמת עוד יצמח לנו שקרן. אבל בעיקרון ילדים מערבבים דמיון, מציאות, והאימא שנמצאת עם הילד בשנים הראשונות שלו, בעיקר רוב הזמן, הבעל פחות, אבל האימא בעיקר יותר, אז הקדוש ברוך הוא נתן לה את הדמיון שהיא תוכל להיכנס, לעזור לו לעצב את האישיות שלו, לדעת מה מציאות ומה דמיון. צריך מישהו שידבר בקודים שלו, אחרת הוא לא יבין. ההשלכה של הפעולה הזאת בנוגע אלינו, שהגבר הרבה פעמים אומר מה קרה, מה היה, אבל האישה, הדמיון שלה רץ מהר יותר. משמעות של דמיון רץ יותר,
יכולה האישה להצטער, לפקוט בכי ודמעות, יכולים להכניס את הבעל לנקודה שהיא נקודה בעייתית. אבל במקביל, כמו שמצד אחד יש סכנה, מצד שני יש את הרווח. וזה מה שאמר רבא לתלמידיו. דעו לכם, אם אתם מצליחים לכבד את הנשים, שם שמתם את המפתח של הפרנסה. מפתח הפרנסה נמצא בצד הזה של השלום בית. אם יש שמחה, יש אהבה, יש חיבור ורגישות בין הבעל לבין אשתו, כיוון שהבעל הוא זה שבעיקר מביא את הפרנסה, גם על פי הזוהר הקדוש, היום כולם עובדים בחוץ. היום העבודה משותפת, אנחנו עם של עבדים. כולם יוצאים, עובדים, כי רוצים שהפרנסה תהיה טובה יותר. אבל שתדעו לכם, על פי הסוד, עיקר הפרנסה קשורה לגבר, ולא לאישה. למה? מכיוון שהגבר מסמל על פי הקבלה את ספירות החסד, ואישה מסמלת את ספירות הדינים, את הדין. זוהי הסיבה שהמציאותית, הפיזיולוגית, שלגברים צומח זקן, ולנשים אין זקן. למה? מכיוון שאומר הזוהר הקדוש, הזקן, שערות הזקן, המרקם שלהם, מי שנוגע בשער הזקן, זה שונה משערות הראש. שיער הזקן, אם תיקחו את שערה אחת תחת מיקרוסקופ, אתם תראו שהשערה היא חלולה. אומר הזוהר, הזקן מסמל את צינורות השפע. זו הסיבה שעל פי המקובלים גם לא נוגעים בכלל בזקן. אפילו אל תקצץ. למה? כי הקיצוץ הזה כביכול מקצץ באותם צינורות של השפע. אבל גם מי שמסדר את הזקן, זה בסדר, אבל אומרת התורה, אל תשחית את הזקן בסכין של תער. למה לא להשחית זקן בתער? אדם יכול להעביר על ראשו תער, על הראש, לא על הצדיים. על הראש אפשר להעביר סכין תער לעשות קרחת, אין בעיה. על הזקן אסור. למה? כי יש פה השחתה. הסכין הוא משחית את שורשי השערות. וצינורות השפע, אם אתה מגלח בתער, אתה משחית את שורשי השפע שלך. הגבר מסמל את ספירת החסד, חסד זה שפע, לכן עיקר הפרנסה מגיע מהגבר, כיוון שהוא מזרים את השפע לבית. במקביל, אצל האישה זה יותר דינים. לכן לאישה לא צומח זקן, באחריות גם אם תשתו מהיין של הבדלה. לא יצמח לכם זקן. עליי ועל דיברתי. זה אמונה תפלה לחלוטין. והראיה, יש נשים, אלמנות או גרושות, מי יעשה להבדלה? היא עושה הבדלה לעצמה, ולא צומח להם זקן. אין קשר בין ההבדלה לבין הזקן. אז למה באמת נשים לא שותות מיין של הבדלה? זה מסיבה אחרת לחלוטין. אישה לא שותה מיין של הבדלה, כיוון שחטא עץ הדעת לפי הזוהר היה עם גפן, זה מה שאכלו את הגפן, והבדלה זה להבדיל, וכתוצאה מחטא עץ הדעת נוצרה הבדלה בין חיים למוות, אז אין עניין שהאישה תשתה מהיין של הבדלה שמעורר את הדינים. זה לא אמיץ ענבים. כי אם אמיץ ענבים, אם הוויטמינים של אמיץ ענבים מצמיחים זקן, אז אי אפשר גם לשתות מהיין של הקידוש. זה אותו אמיץ ענבים. אלא ההבדלה, זה הנקודה. ההבדלה היא גורמת להפרדה. האישה שורשה יותר בדינים, לכן האישה מגדלת את שיער ראשה ולא צומח לזקן. הגבר מספר את שיערות ראשו, וכן צומח לו זקן. זקן מסמל על חסד, שיער הראש, שיערות אטומות מסמלות על דינים, כל אחד נמצא משורשו. לכן על פי הזוהר, עיקר הפרנסה בכלל מגיע מהבעל. אבל אומר להם רב, תדעו לכם, אם אתם רוצים לצאת ולעשות פרנסה טובה, תנו כבוד לאישה. אבל מה זה קשור? לא משם מגיע הפרנסה. אומר רב, בשורש הדברים זה מחובר. מי שמסביר את הדברים זה רבי שמעון בר יוחאי, אוטוטו זה הילולה שלו, במוצאי שבת, שזכותו של רבי שמעון בר יוחאי תגן על כולנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר על מגילת רות, גם חג השבועות, אוטוטו. מגילת רות יושבת הרבה בענייני הפרנסה, אבל זה לא הנושא כרגע. אומר הזוהר הקדוש במגילת רות, תדע לך שלכל דבר גשמי יש לו שורש רוחני. מה השורש של הפרנסה? מגלה לנו הזוהר, האות ה'. אות ה' זו אות הפרנסה. לכן שבן אדם לוקח לחם, מחזיקים את הלחם בשתי ידיים בעשר אצבעות, ומברכים המוציא לחם מן הארץ, מדגישים את האות ה'. למה? כי אות ה' זה אות הפרנסה, הידיים זה הדבר שבן אדם עובד איתם, אתה שם את הלחם עשר אצבעות על הלחם, עשר אצבעות על הלחם, הפרנסה,
ומזכיר את השורש, המוציא לחם מן הארץ. אומר הזוהר הקדוש, מה האות שמסמלת בבריאה את האישה? האות ה. אות ה זה אות הנקבה. כשאני רוצה להפוך דבר מזכר לנקבה, אני נותן לו את האות ה. האות ה זה אות שמסמלת על כל מערכת הרגשות. דבר שמפותח יותר בצד של אנשים. לכן כשאני רוצה להגיד תגובות לרגש, קנאה, שנאה, אהבה, חמלה, הכל יהיה תחת האות ה. לכן ששרי הייתה הכרה ולא היה לה ילדים, ולהברם לא היו לו ילדים, איזה אות אמר להם הקדוש ברוך הוא להוסיף? את האות ה, זה אות הילודה, אות הנקבה. אנחנו יודעים גם היום אגב, יש נשים לצערנו, שמחוסר מודעות, אנשים לא כל כך מודעים לזה, נותנים לנשים שמות גבריים. והדבר הזה יכול לגרום לאחר מכן לעיכוב בילודה. חלילה, בעיות פריון. לכן, ברגע שיש כזה דבר שיש לאישה שם גברי, מוסיפים לה את האות A. למשל, דניאל, דניאלה. אז הוסיפו לה את האות A. האות A היא אות שמסמלת את עניין הנקבה. האות ה היא אות שקשורה לשורש הפרנסה. אומר הזוהר הקדוש, אתה לא שם לב את מערכת החיבור? הפרנסה והאישה יושבים על אותו שורש. עכשיו נחזור לדברים של רבא. אומר רבא לתלמידים, תדרוך פשוט. כבדו את נשותיכם, תפתחו את פרנסתכם. ברגע שתפגע באישה, סגרת את הפרנסה. פשוט אתה נגעת באותה נקודה. זה יושב בדיוק על אותה משבצת, זה לא שני דברים שונים. השורש שלהם יושב באותה הנקודה. לכן העניין הזה הוא עניין שהוא חשוב מאוד. ספר לכם סיפור, סיפר לי אותו נהג מונית. במקום לריב עם נהגי מוניות, כן לחבות את הרדיו, לא לחבות את הרדיו, יש לי שיטה פשוטה. שאני מתיישב, לא יצא לי כל כך הרבה לנסוע, אבל שיצא לי לנסוע, מתיישב עם הנהג מונית, ואני שואל אותו את השאלה הבאה. אני אומר לו, תראה, אתה בן אדם שרואה הרבה אנשים ביום, עולים, יורדים, אתה נתקל עם הרבה מאוד אנשים. איזה סיפור של אמונה יש לך לספר לי? חזק אותי באמונה. אז ברגע הראשון הם מתבלבלים חלק הזה, אבל ברגע השני, אחרי שהוא מתעשת ומבין שהוא הבין טוב את השאלה, אז זורמים הסיפורים, אני אומר לכם, אני יורד מופתע. ברוב המקרים יורד בהפתעה הגדולה. אז הוא סיפר לי דבר מדהים. הוא אומר לי, בוא תשמע איזה מקרה קרה לי עם רב, שינה לי את החיים. הוא אומר, זה היה לפני החגים. נסעתי לירושלים, לקחתי איזה רב במונית פה מבני ברק לירושלים. ותוך כדי יום או יומיים לפני החג, משהו כזה, הוא אומר, תוך כדי שאנחנו עולים לירושלים, אשתו של הנהג מונית מתקשרת אליו. אז הוא עונה לה בדיבורית. היא אומרת לו, תקנה, זה קניות האחרונות שלפני החג כדי להשלים. הוא כנראה זה עלה לו עד לפה, כי אולי הוא כבר עשה קניות או שלא עשה, לא משנה מה שלא יהיה. הוא לא התאים לו לעשות קניות נוספות לחג. הוא אומר, והוא התפרץ עליה. מה זה, הכסף לא גודל בעצים, תקנה, לא תקנה, כן תקנה. סיימנו עם הקניות, אין יותר קניות לחג, פאק, ניתק את השיחה. אומר, הרב ישב לידי, שמע את ההתפרצות, ואז שאלתי בטון כזה רגוע, עם מי דיברת? כאילו הוא לא ידע עם מי הוא דיבר. אז אומר, דיברתי עם אשתי. אומר לו, ולמה? ולמה לדבר בצורה כזו? לא, מה היא חושבת? מה היא זה? אתה יודע, אני עובד קשה, זה לא ככה, הפרנסה היום זה דבר קשה. והכל אומר, מה, היא רוצה שאני אקנה לה ככה, רוצה שאני אקנה את זה? הוא אומר לו, תגיד, מה אכפת לך? למה הקניות האלה על חשבונך? אלא מי משלם? השכן משלם את זה? הוא אומר לו, הקניות האלה הם על חשבונך? זה הוצאות חג. בורא עולם אומר, הוצאות של שבתות. נורמלי. מה שאתם מוצאים לכבוד שבת בגדר הנורמה ושל ימים טובים, אם הוצאת, בורא עולם אומר, אני מחזיר לך את הכסף. זה אתה עשית בשבילי, אתה תקבל את הכסף בחזרה. הוא אומר לו, מה אכפת לך? תן לו, זה לא על חשבונך. תגיד לי, קנית לי אשתך סמלה לחג? וואו, אל תתחיל עם זה. שואל אותך, קנית לי אשתך סמלה לחג? לא. מה אכפת לך? קנה לה. לא על חשבונך. הקדוש ברוך הוא אומר, הגבר שמח בבשר ויין, והאישה שמחה בתכשיטים ובגד. קנה לה מה שמשמח אותה, וקנה לך מה שמשמח אותך, ובורא עולם אומר, תרשום את הצ'ק, אני נותן את הכיסוי. אז מה אכפת לך? לא, הוא אומר, כבוד הרב, אתה יושב פה, מדבר דיבורים, זה דיבורים של שבת, הוא אומר לו. הוא אומר לו, זה לא עובד בשטח. הוא אומר, מה אתה חושב? זה לא הולך היום ככה. הוא אומר, רק אתמול, תבין, רק אתמול יצאתי לנסיעה, היה איזה פנצ'ר נקרא הצמיג, ככה טרח 400 שקל. אתה יודע מה זה 400 שקל? זה לא הולך ברגל. הוא אומר, הרב הסתכל עליו, כך הוא מספר לי.
ואמר לי, אני לא מכיר אותך. עליתי לפני כמה דקות ועוד כמה דקות אני יורד. אבל נכון שאתמול, לפני שיצאת לעבודה, רבת עם אשתך? הוא אומר, אני פשוט באותו רגע הייתי בהלם. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, תגיד לי, מאיפה אתה יודע? מי אתה, איזה בבא, איזה צדיק, מי נחת לי באוטו? הוא אומר, לא. הוא אומר, פשוט, אומר, זה אחד ועוד אחד. הוא אומר, אם אתה מספר על נזק לא סביר, לא הגיוני, תקלה פתאומית בעניין של פרנסה, למדנו שפרנסה וכבוד האישה הולכים ביחד. הוא אומר, נכון, פגעת באשתך אתמול? אני לא מכיר אותך, והנה תראה. הוא אומר, נכון, הם רבו לפני שהוא יצא לעבודה, תרק את הדלת, עזב, נסע, תרח, נזק, על המקום, נזק נקרא עצמיק, 400 שקל. אומר לו הרב, בוא תשמע לי, עזוב, אתה כבר עשית, אתה בעל ניסיון בתחום שלך וזה תחום הנזקים. מה אכפת לך? אין לך מה להפסיד. שמע לי, כבד את אשתך. כבד את אשתך, קנה מה שהיא רוצה לחג, קנה לה בגד יפה לחג, תראה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לך, הם הגיעו לכתובת בירושלים, הרב נפרד ממנו אומר, ירד מהמונית. אני חוזר ריק, יורד מירושלים לאזור המרכז ריק. בירידות, אמרתי, מה אכפת לי? אתה יודע מה, בוא ננסה. הוא אומר לי, ואל תראה אותי כזה, כך הוא אמר לי, בגאווה, בעיניי זה לא גאווה בכלל, אבל הוא אמר לי, אל תראה אותי כזה, אני בחיים לא מבקש סליחה מאשתי. זה לא גאווה גדולה, אבל הוא ציין את זה כגאווה. הוא אומר, התקשרתי אליה. ואמרתי לה ככה, תגידי, מה בדיוק רצית את הקניות לחג? אז היא קצת הייתה באלם שהוא חוזר, אבל מהר מאוד היא התעשתה ואמרה לו מה היא רוצה לקנות, ואז הגיעה השאלה שבאמת הפתיעה אותה, קנית איזה בגד לחג? אז היא אומרת לו לא, וכנראה הסתכלה פעמיים על המכשיר כדי לראות שבאמת זה הגיעה השיחה מבעלה. אבל כן, אז הוא אמר לה, תראי, יש לי כרטיס אשראי במגירה בבית, אמר לה איפה יש, תקחי, תלכי לקנות לך בגד, מה שצריך לעשות, ההשלמות לקניות, תקני, ושיהיה לנו חג שמח. ואני מתנצל על השיחה הקודמת, שקצת התפרצתי, את יודעת, אני מצטער על זה, סליחה. הוא אומר, מההלם, הוא אומר, הסתכלה בטוח, אם היינו נפגשים פנים מול פנים, אני הייתי רואה את הפנים המזועזעות שלה. בעלי יבקש סליחה ועוד יגיד לי, תיקח את האשראי, אבל זה היה. הוא אומר, ניתקתי את השיחה, נכנסתי לפה לעיר בני ברק. הוא אומר, כמו שאני נכנס פה, בקוקה קולה, בכניסה כאן, בקהנמן. הוא אומר, עומד בן אדם בצד השני, מסמן לי, יש מוניות עוברות על הציר, מסמן למונית שנכנסה לעיר, מסמן לי לעשות פרסה, אני מגיע אליו, אומר לי, אפשר לנסוע איתך לירושלים? אמרתי לו, בטח, כמה זה לירושלים? אמרתי לו, 290 שקל. אמר לי, תשמע, קח אותי הלוך חזור, תמתין איזה רבע שעה 20 דקות, אני צריך לקחת איזה משהו, לחזיר איזה משהו, תוריד אותי, 700 שקל מקובל עליך? אמרתי לו, תעלה מהר, תעלה מהר, שלא יתחרט. אני 290, עולה מלא, יורד ריק. עולה, יורד ומשלמים? אמרתי לו, תעלה. הוא אומר, 700 שקל, אנחנו עושים לירושלים. הוא אומר, לא עבר כמה רגעים מהשיחה האחרונה, והנה בורא עולם שלח לי את הכל בחוש. הוא אומר, ומאז אני הבנתי. הוא אומר, אני הבנתי שהכבוד והפרנסה הולכים ביחד. כבד את אשתך. אתה תפתח לעצמך שפע של פרנסה. בחוץ, קל מאוד לכבד, להגיד לכולם תודה רבה, בבקשה, להיות נחמד ועדיב, זה מאוד קל לעשות את זה בחוץ, כי יש כבוד. יוצא לך שם טוב, וזה. בבית זה עבודה. אף אחד לא תופח לך על השכם, ואם אתה מוריד את הזבל, אז אומרים אתה חייב, כי זה הזבל שלך, לא? אז מה אתה מרגיש כולך בשמיים? ושם העבודה נמצאת העבודה האמיתית. ולכן בנקודה הזו, הקדוש ברוך הוא גם פותח את השפע. זה מפתח שבורא העולם נתן לנו, שעל ידו אנחנו יכולים לפתוח לעצמנו שערי פרנסה כפשוטו. זה הדבר הראשון שפותח לאדם את השערים של הפרנסה. ודרך ארץ קדמה לתורה. לימוד תורה, שאדם קובע עיתים לתורה, זה פותח גם סוג של פרנסה בשפע אחר. זה מביא את הבית למצב לא טבעי, למצב על טבעי, וזה נקודה אחרת. אני כרגע מדבר על המסלול הטבעי, כבוד האישה והפרנסה יושבים על אותה המשבצת. ברגע שאנחנו נוגעים בנקודה הזו, שמה נפתח לאדם השפע והפרנסה. אני אספר לכם סיפור שסיפר לי אותו אחד כאן מהשכונה. הוא אומר, הוא שמע את זה. הוא אומר, ברוך השם, יש שלום בית, לא חס וחלילה אנחנו רבים או משהו, אבל אולי צריך להתחזק בעניין הזה יותר. הוא מספר לי דברים כהווייתם. הוא אומר לי שהיה צריך הלוואה מהבנק של 20,000 שקל לטובת איזה עניין מסוים דחוף. עכשיו המנהל כבר כמה פעמים הוא ביקש ממנו, לא הלך. הפקידה אמרה לו, תראה, אם תבוא ברבע לארבע, בארבע המנהל הולך. לפעמים בן אדם בסוף יום
מנסה להריץ ניירת, לסגור, ללכת הביתה. תהיה ברבע לארבע בבנק, אני אכניס אותך למנהל, אני קובעת לך פגישה, תיכנס, דבר איתו, יכול להיות סוף יום זה, יחליק לך, אולי הוא יאשר את ההלוואה. אמרתי, בסדר. בשעה 3:30, מי מתקשר אליו לטלפון הנייד? ניחוש אחד אני נותן לכם. אשתו, מה קרה? אתה יכול לקפוץ לקריית הרצוג, להביא בקיצור, זה הסיבוב הזה שהיא ביקשה רק דקה, הוא אומר, זה חצי שעה סיבוב, זה אין אפשרות אחרת. הוא אומר, מצד אחד, אשתי צריכה את העזרה. מצד שני, המנהל של הבנק, רבע לארבע, 20,000 שקל, החשבון זועק הצילו. מה יותר חשוב? הוא אומר, ברגע הראשון, רציתי להגיד לאשתי, תעשי טובה, את לא יודעת מתי להתקשר. דווקא היום, דווקא ברבע לארבע, פגישה עם המנהל, מאוד חשוב. הוא אומר, ואז ברגע השני אמרתי, רגע, אין מקרה בעולם. אם יש פה כזה מין סוג של תזמון, אולי בורא עולם מנסה אותי. אולי הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אני באמת יעמוד בניסיון. אין מישהו אחר שיכול לעשות את זה. רק אני. אבל זה לא מסתדר לי עם התוכניות שלי. חבד. הוא אומר, לא אמרתי מילה. סידרתי את הדברים והגעתי בשעה 4:30 לבנק. והפקידה אומרת לי, איפה השכל שלך? מה, אתה לא יודע שאתה צריך את הכסף? מה, אתה לא יודע שקבעתי לך פגישה ברבע לארבע? למה זלזלת? זה חשוב לך. אמרתי לה, מה אני יכול לעשות? אבל הנה הגעתי, אולי עכשיו אפשר לעשות משהו. אלא, אני לא יודעת, לך דבר עם הסגן מנהל. לא יודע אם זה באישור שלו. הוא אומר, הלכתי סתם, השתדלות. אומר, התיישבתי מולו, אומר, מה אתה צריך? אמרתי לו, תראה, אני מלקוחות הוותיקים של הבנק. מה זה קשור? הוא אומר, ככה התחלתי. מה זה נקרא לקוח ותיק? הוא שואל אותו. הוא אומר לו, שהסניף שלכם היה בכתובת אחרת, אני עדיין משם. הוא אומר לו, אתה באמת ותיק. מה הביא אותך אליי? אני צריך לחשבון 20,000 שקל. אומר, הוא מקיש משהו במחשב. אומר לו, משוחרר. הכסף בחשבון. מה, לא, המנהל היה מוציא לו את תמיץ, כולי היי ואולי. אמר לו, לקוחות ותיקים יש כבוד. זה המילים. הוא אומר, אני יוצא והמילים מצלצלות לי באוזניים. לקוחות ותיקים יש מה? כבוד. חיבדת? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלח לך מישהו אחר, הוא יפתח לך את השער. מה, אתה תגיד לי מי פתח את השערים? אתה צריך לעשות את העבודה שלך. זה הניסיון. זה ניסיון לא קל, אני אומר לכם, ניסיון לא קל, אבל מי שיעמוד בניסיון הזה, שידע, הוא מחזיק בידיים את המפתח של הפרנסה. פרנסה מבורכת, פרנסה מן השמיים. זו נקודה שהיא נקודה חשובה מאוד. אני רוצה לחתום את הקטע הזה, שאגב, אמנם דיברתי פה על הכבוד הזה של הגברים, שאל אותי פעם מישהו, ומה עם כבוד הבעל? לכבד את האישה, לכבד את האישה, מה? לנו אין כבוד. שאלה טובה. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, שברגע שהבעל באמת מכבד את האישה, מספק לה את הצרכים הרגשיים והרוחניים והנפשיים שלה, זה חוזר אליו בחזרה. למה? כי על פי הזוהר, הגבר מסומל כשמש, משפיע. האישה נמשלת ללבנה. מקבל. ללבנה אין אור עצמי. הלבנה, כמה שהשמש מאירה עליה יותר, האור חוזר יותר. כמה שהבעל ישפיע יותר, ככה אתה תקבל את זה בחזרה. הכבוד הוא כבוד חוזר. הגבר הוא הכבוד היוזם. האישה זה הכבוד החוזר. והכבוד חוזר בסופו של דבר בכפל כפליים. היא מעריכה את זה, היא מוכירה את זה, היא רואה את אותם צמתים, בפרט אני אומר כאן לזוגות צעירים. זוגות צעירים, בשנה הראשונה, יש כל מיני מבדקים שבצורה של תת מודע. הם נבדקות, יש שם לזה גם הגדרות פסיכולוגיות, 5 השלבים ועוד, אבל בני הזוג, ובעיקר האישה, רוצה לבחון את התמסרותו של הבעל אליה. אל תיפלו בפח. תעמדו בניסיון בכבוד, זה קודם כל ייתן לכם שפע, אבל גם הכבוד יחזור אליכם בחזרה. כי מכבדי, אדם שמכבד, מקבל כבוד בחזרה. וזהו מכובד, המכבד את הבריות. זה חוזר בחזרה בסופו של דבר. אז לגברים שלחוצים על כבודם, הכבוד יחזור אליכם. אבל תשקיע. תשקיע, ההשקעה הזו היא משתלמת. מכל הבחינות, גם מבחינת השלום בית, גם מבחינת הפרנסה, יושב בדיוק על אותה המשבצת. אני רוצה לסיים בסיפור מדהים, מבדין של מעלה. מידע שכמה הקדוש ברוך הוא, לוקח את הנושא הזה בצורה מאוד מאוד גבוהה וחשובה, מחשיב את הדברים האלו למעלה בשמיים. הסיפור הזה סיפר אותו הבח.
אבך רבי יואל סירקיש, הוא חיבר ספר שנקרא בית חדש, ביאור הלכתי, פסיקה אל ספר הלכתי, על אחד מספרי ההלכה היסודיים ביותר בארון הספרים היהודי, ספר בעל הטורים, ספר הטור. הוא חיבר מצד אחד את הבית יוסף, מצד שני יש את אבך. הוא מספר את הסיפור הבא. בבית הדין של אבך הופיע הנשמה, ותשימו לב למה שהיא מספרת. היה יהודי אחד שהוא היה חוכר בית מזיגה. פעם היה לכל פריץ, היה לו כל מיני נכסים, והוא היה מזכיר אותם לכל מיני אנשים שמתפעלים תמורת השלום. אז היה איזה יהודי שאת ה... איפה שמוכרים, את הבר של ה... של ה... של הכפר, הוא ניהל אותו. ומי שהיה מגיע לשתות בעיקר זה הגויים, הוא מרוויח את ההכנסה הנחמדה שלו. ויום אחד, עכשיו היו סוגרים את חוזה החכירה 10 שנים קדימה. יום אחד עמד להסתיים החוזה, והיהודי שומע שיש יהודי אחר שמנסה לסגור את החוזה חכירה ל10 שנים הבאות עם הפריץ, והוא מציע סכומים טובים יותר והתחייבות, והוא גם ישפץ והוא גם יעשה, והפריץ נוטה לטובתו. המשמעות של הדבר, אגב זה אסור מבחינה הלכתית, כי הבן אדם זה הנכס שהוא מתפעל אותו, אבל המשמעות הזו שמה שעושה אותו בן אדם, שאם הפריץ יסגור את החוזה מולו, אז היהודי הזה נשאר בלי פרנסה. מה עושים, מה עושים? אשתו אמרה לו, תראה, יש פה יהודי מאוד עשיר, שעושה עסקים בקנה מידה מחוזי, והפריץ סופר את המילה שלו. לך דבר איתו, תגיד לו, שאיך אומרים, יעזור, ידבר עם הפריץ, שיסגור איתך, ולא עם היהודי השני. אמר לה, צודקת, אני הולך אליו. הוא הלך אליו, הוא יושב שם בבית, על הכיסא, מעודר, ראו לחוץ על הפרנסה, וזה, איך אומרים, הפרנסה על ממנוחות. הוא לא תראה, והוא הולך לסגור עם הפריץ וזה, ובוא תדבר בשבילי עם הפריץ, אני גם ככה מתפעל ורוצה להמשיך. הוא אומר לו, תשמע, אתה אומר דברים צודקים ואני אדבר בשבילך. אני אדבר בשמחה כי זה גם נכון, הוא לא מתנהג יפה הבן אדם השני. אבל עוד שבוע. למה עוד שבוע? הוא אומר לו, כי באת בדיוק עכשיו, יש יריד פעם בשנה. שם עושים עסקאות גדולות. אני חייב לצאת, המונית מחכה בחוץ. אני יוצא ליריד, שאני אחזור בעוד שבוע, אני אפנה לפריץ. הוא אומר לו, לא, ואם הוא יחתום חוזה? הוא אומר לו, תראה, אני קצת מכיר את העסק. לא חותמים חוזה בשבוע. זה תהליך, זה לא... מדבר, משכנעים, כותבים טיוטות, כותבים זה. אני אבוא עוד שבוע, זה בסדר. אני אציל את המצב. הוא שכנע את היהודי, הוא חזר הביתה. הוא הגיע הביתה, ובאמת השיר הזה עמד במילה שלו. עבר השבוע שהוא חזר מהיריד, הוא אפילו לא נכנס הביתה. הוא עם הקרקרה שלו המשיך לבית של הפריץ, דיבר עם הפריץ לטובת היהודי שימשיך לנהל את העסק, והפריץ סגר 10 שנים נוספות באמת עם היהודי הזה. וזה שניסה לחרחר, הוא שלח אותו. הכל בא על מקומו בשלום. חלפו שנים, העשיר נפטר. נשמתו הופיע בבית דינו של אבך. שימו לב טוב, הוא מספר לו סיפור מצמרר. הוא אומר, אני הגעתי לשמיים. והביאו את כל הזכויות, ובאו כל המלאכים הטובים, ו... בסדר, אמרו לי, גן עדן. התנהגת כמו שצריך. הוא אומר, אני בא להיכנס לשערי גן עדן, פתאום מגיע מלאך, נעמד מולי, לא נותן לי להיכנס. אמרתי לו, למה אתה מעכב אותי? אמרו לי, גן עדן. אמר לו, נכון, אבל אני באתי לעכב אותך, כמשך הזמן שאתה עיכבת לאותו יהודי את התשובה. אתה אמרת לו תחכה עוד שבוע, אתה תמתין פה בשערי גן עדן שבוע, בעוד שבוע אתה תיכנס. הוא אומר לו, אבל למה? אבל אני טיפלתי בעניין. הוא אומר לו, תדע לך, שהיהודי הזה חזר הביתה. אז אשתה אמרה לו, נו, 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 מה קורה, מה קורה? אז הוא אמר לה, תראי, הוא יטפל וזה, מה, מה, יטפל כאילו הוא הלך? הוא לא הלך, הוא יבוא עוד שבוע. אתה יודע איזה שבוע הם עברו בבית? היא אמרה לו, איפה השכל שלך? הוא לא יטפל, הוא לא יהיה שום דבר. אני אומרת לך, הוא סתם מרח אותך, הוא אמר חלך, הוא לא יעזור, הוא הלך ליריד שלו, מעניין אותו רק הכספים שלו, והפרנסה שלנו לא מעניינת. למה לא התעקשת? למה לא זה? והוא אומר לה, אבל דיברתי איתו. והיה ביניהם בבית המון צער ועוגמת נפש. אשתו בכתה במהלך השבוע. אתה חזרת, טיפלת, נרגע. אבל שבוע שלם לא היה שלום בית בין הבא לאשתו. אתה תמתין פה שבוע כנגד השבוע שלא היה שלום בית. הוא אומר לו, ונתנו לי רשות מן השמיים להתגלות כדי שתספר את הסיפור הזה, שידעו כמה חשוב העניין של שלום בית לפני הקדוש ברוך הוא. המפתחות
נמצאים בידיים שלנו. כי פשוטו, לפעמים בן אדם אומר, גורל שמיים, גורל שמיים, הכל משמיים, אבל עד שאתה מגלגל את האחריות על השמיים, האחריות נמצאת בידיים שלנו, בן אדם יכול לפתוח את השפע. המפתח נמצא בכיס שלכם, נצלו אותו. תעשו את הדברים הנכונים. דבר נוסף, שזה מילה אחת לסיום בתחום, אם במידה ויש ויכוחים בין הבעל לבין האישה, לעולם אל תגיעו למצב של דממת הלכות. אין דבר כזה במערכת של זוגיות שלא מדברים. מתי שלא מדברים שיש נתק של תקשורת בבית, זה פוגע במהות הקשר בין הבעל לבין האישה. תדברו אחד עם השני, אל תלכו לישון לא מפויסים. תשבו, תתפייסו, תדברו. בורא עולם נתן פה, אז צריך להשתמש איתו. ואת השתיקה תשמור לאיפה שבאמת צריך לשתוק. פה לא צריך לשתוק, כאן צריך לדבר, לפייס. כל בעל יודע את הדרכים, איך לפייס ואיך להגיע לליבה של רעייתו, וזה הפעולה שצריך לעשות. להשתמש עם הדיבור כדי להתפייס. לא להישאר במצב של שתיקה, שתיקה רועמת. זה כדור שלג מתגלגל, בסוף שוכחים בכלל על מה התחילה המריבה והוויכוח, וצריך להתפייס כבר על 1001 דברים נוספים. תדברו בטון רגוע, בטון שלב, ואם קשה לכם, קשה לנו, אני אומר קשה לכם, קשה לכולנו, אז יש דבר אחד שיכול לעזור מאוד לנהל שיחה נורמלית. כוס מים. אתם לא יודעים, זה עושה פלאים. כשאתה מרגיש שאתה מתחמם והכל מתחיל לעלות, כמה לגימות מים, מרגיע את קצב פעימות הלב, מחזיר אותך בחזרה לאיזון. פעולה קטנה ופרקטית, אבל אל תשתקו. תדברו, תשוחחו, תשתמשו עם הקשר. הדיבור זה כוח מחבר. תשתמשו עם הדיבור כדי לחבר בצורה הנכונה. יושבת על המשבצת הזו המון המון דברים. הפרנסה, השלום בית, השראת השכינה והברכה בבית. ועכשיו, לצד של הפרנסה מצד אנשים. יש אחד מהדברים שפותחים את השפע, ושוב פעם אני אומר, זה מגיע אחד עם השני. הדגשתי פה בעיקר את הכבוד של האישה בין הגברים ביחס לנשים, וכמובן שהאישה באותה מידה צריכה לשמור על כבוד בעלה, חלילה לא לסתור את דבריו, יש רמב"מים מפורשים בעניין הזה, לא לסתור את דבריו, בטח לא ליד בני משפחתו, לדעת לכבד אותו גם אם הוא טועה. אז תשוחחו איתו אחרי זה, קחו אותו הצידה ותסבירו לו את הטעות שלו. אבל לא לבייש אותו חלילה לפני כולם, למרות שאתם צודקים, או שלא צודקים, לפעמים זה מתברר, אבל לדעת לשמור על כבוד הזולת. כבוד רבותיי, זה התקופה שלנו. כמו שפתחנו את השיעור, 32 יום נהרגו תלמידי רבי עקיבא, כנגד הגימטריה כבוד. כבוד זה 32. לב כנגד לב. לכן הדבר הזה הוא דבר חשוב מאוד, יושב עליו כל יסודות הבית היהודי. ועכשיו דבר נוסף, בנוגע לנשים. איך אנחנו יכולים לפתוח את הפרנסה, את השפע, את ההצלחה הביתה? לנשים ולגברים גם יחד. הסטייפלר אומר דבר מאוד מעניין. אומר הסטייפלר, אישה שרוצה שלילדים שלה יהיה להם יראת שמיים, תברך ברכות בכל רם. שאנחנו מברכים בבית, הבית הופך להיות בית מבורך. יש כוח לדיבור, אם חס וחלילה מדברים דברים לא טובים, זה לא טוב, זה משפיע באווירה לא טובה בבית, ואם מדברים דברים חיוביים, הבית הופך להיות בית רגוע ובית שיש בו קדושה. אחד הדברים שנפסק להלכה, שבן אדם נכנס לדירה חדשה, מה הדבר הראשון שהוא עושה בבית החדש? מסיידים את הבית. לפני חנוכת בית, לפני קביעת מזוזה, לפני שנכנסים ברגל ימין, לפני ששמים 300 באות לצדקה לילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ואל תשכחו לעשות את זה היום כי זה הילולה, ובלי נדר. ולפני שעושים את כל הסגולות הנפלאות, קודם כל מה עושים? מסיידים. מה עניינו של הסיוד? הסיבה לכך כתוב בהלכה שהקירות של הבית הם סופגי אנרגיה. אני אגיד את זה בשפה טיפה מודרנית יותר. הקירות של הבית הם סופגי אנרגיה. הפסוק אומר, אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ תעננה. קירות הבית הם סופגים את כל הדיבורים שלנו. אוזניים לכותל זה לא פתגם. באמת, כביכול, לכותל יש אוזניים. הגמרא אומרת במסכת תענית שאחרי 120 שנה קורות ביתו של אדם באים ומעידים עליו. בבית זה אתה באמת, בחוץ יכול להיות הצגה, בבית זה הבן אדם האמיתי. אז איך אומרים, לא מחפשים מה אומרים בחוץ, באים לקורות ביתו, ומבקשים שקורות ביתו של האדם יעידו.
אז באמת פעם, שהיו לומדים את הגמרא הזו, היו נעזרים באמונה תמימה ואומרים, נו באמת, הקירות יכולים לדבר. אבל היום רבותיי, בעידן המצלמות, שהכל מתועד, מה זה הקירות מדברים? כל אבן יכולה לדבר. יש מצלמות גלויות ומצלמות סמויות ומצלמות שאתה לא רואה אותן ומצלמות שאתה מדמיין שהן נמצאות וכל מיני סוגים של צילומים מצילומים שונים, הקירות מדברים ועוד איך. אבל על פי הסוד, באמת יש הכוח הרוחני, לא אכנס לזה כרגע, זה לא רק על פי הסוד, היום זה גם על פי הפיזיקה הגרעינית. אנחנו יודעים היום שכל דבר בחומר, אין דבר כזה דבר אטום בחומר, למשל השולחן הזה, זה לא דבר אטום. השולחן הזה מורכב מחלקיקים. חלקיק קטן שמסתובב במהירות רבה, וככל שהמהירות שלו גבוהה יותר, ככה החפץ הופך להיות אטום יותר. זה כמו מעברר, כן? יש לו שלושה להבים, ואני יכול להכניס את האצבע בין הלהבים. כמה שהוא יסתובב מהר יותר, הוא ייתן לי מרקם, כאילו יש פה איזושהי צלחת לבנה. הוא יסתובב הרבה יותר מהר, אני לא אצליח להכניס את האצבע. אני אנתק אותו מזרם החשמל, אחרי כמה רגעים, יפסיק להסתובב, אני יכול להכניס בין האווירים את האצבע. יש משהו בעולם הזה, את כל העולם, כל דבר בטבע, יש לו כמו כדוריות קטנות, כדור קטן שמסתובב מהר מהר, מה שיוצר לנו את גבולות הטבע, זה מה שנקרא בשפה המודרנית, אטומים, ככה קוראים לזה אטומים, ניוטרון, אלקטרון, פרוטון, כל אחד מסתובב בצורה שונה, ויוצרים את המרקם האטום. אחד הדברים שמאוד מתעניינים בטבע, מה מזיז את זה? מה הכוח שמניע? איפה החשמל? איפה מחברים לחשמל? רבי חיים ויטל כותב, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא שם כוח מחיה גם בדומם, לא רק בחי ובצומח ובאדם, יש כוח חיות גם בדברים דוממים. זה הכוח שהוא קורא לזה הנפש המרכבת. אגב, מדעני האטום זה תיאוריה, אבל היא תיאוריה מדעית. הם אומרים מה יקרה אם נגיד חס וחלילה, תנועת כל האלקטרונים האלו יפסיקו לזוז, מישהו יכבה את השלטר, זה יפסיק להתנועניע. כמה מסה של חומר יש בעולם? זאת אומרת, איזה ערימת גרוטאות תהיה מהעולם? כמה שטח זה יתפוס? והתשובה שלהם היא מפתיעה. לא בגודל של קופסת גפרורים. כל העולם. הקוטר של העולם זה 42 אלף קילומטר. על כל המרכיבים שלו לא יתפוס גודל של קופסת גפרורים. זאת אומרת, העולם יותר בתנועה ממה שהוא באמת עשוי מחומר. יש פה אפס מסה, אבל יש פה תנועתיות גדולה מאוד. עכשיו המילים שאנחנו אומרים בתפילה, המחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית, מקבלים משמעות שונה, באמת כל רגע, הקדוש ברוך הוא מחיה. על ניסיך, על נפלאותיך וטובותיך, כי זה טובה, אנחנו לא עשינו שום דבר שזה יקרה. וטובותיך, שבכל עת ערב, הבוקר וצהריים. כל רגע ורגע, בורא עולם... כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא מחיה את כל הבריאה כולה, ולמעשה, הבריאה שלנו, היא עומדת על העניין הזה. הקירות של הבית הם סופגי אנרגיה. מי ישב פה בבית הזה לפניך, אתה יודע? יכול להיות שישבו פה אנשים, שכעסו, היו מרירים, היו עצבנים. אתה נכנס לבית, אתה מרגיש שאנרגיה לא טובה, משהו פה לא טוב, למה אני עצבני? למה אתה עצבני? כי הקירות ספגו פה משהו. לכן דבר ראשון, מסיידים. מסיידים. למה מסיידים? סיד, גם בטבע, פעולת הסיד בטבע, מונעת כניסת מזיקים. לכל מי שיש לו חלקת אדמה קטנה, אתה לא רוצה נחשים וכל מיני מזיקים, אתה מסייד, שופך סיד מסביב לשטח, אין כניסת נחשים. יש לך עץ, אתה לא רוצה שתפסו עליו כל מיני חרקים, מה שמים על הגזע? סיד. הסיד מונע מזיקים טבעיים. מדוע? כי הכוח של הסיד מבחינה רוחנית זה למנוע מזיקים. לכן הסיד הגשמי מונע כניסה של מזיקים בטבע. אז אדם שמסייד, למעשה הוא פותח דף חדש. ומה הדבר הראשון שעושים בבית? חנוכת בית. דברי תורה. תגיד דברי תורה. למה? כי הקירות סופגים. ברגע אומר רבי חיים קניבסקי, שאדם מברך בבית, הקירות של הבית סופגות קדושה. הבית הופך להיות קדוש יותר. וגם אם כל הילדים ישנים, תקחי כוס מים ותברכי שהכל נהיה בדברו. הקירות סופגו.
אני רק רוצה להגיד לכם שלא רק הקירות ספגו, אלא גם הילדים ספגו את זה. למה? כי שבן אדם ישן, זה בן אדם שומע. מה שומע? עובר פה גדוד של טנקים, הוא לא זז. זה לא נכון. בזמן שאנחנו ישנים, המוח עובר למצב חירום. אנחנו שומעים המון המון קולות. קול שהוא לא קשור אלינו, מיד מנוטרל. זז הצידה, כדי לא להטריד אותנו בזמן השינה. עכשיו תערני, אתה תשמע אמבולנס עובר, רכב מצפצף, מישהו צועק, ותשמע גם אותי מדבר. כי המוח שלך קולט מכלול של דברים. שאדם ישן, פשוט כדי לאפשר לאדם לצבור כוח, המוח עובר למצב חירום. האוזן שומעת, לא נותנת תגובה לקריאה. זה כמו מוקד 106. יש שביתה. אתה מתקשר למוקד, אין שירות. אבל אם יקרה משהו מצב חירום, משאירים כמה מוקדנים שאם יש מצב חירום צריך להגיב. אבל אם זה השוטף, תחכה שתסתיים השביתה. המוח בשביתה כרגע. אבל אם תגיד לו את השם שלו, משה, קום, הוא נותן זינוק מהמיטה. אז רגע, אתה שמעת או לא שמעת? התשובה היא, אני שומע הכל. אני מגיב רק לדברים שהם קשורים אליי. הנשמה בזמן שבן אדם ישן שומעת הכל. אם את מברכת בבית, הילדים שמעו, למרות שאף אחד לא אמר אמן, למרות שאף אחד לא אמר אמן, ולמרות שאף אחד לא הגיב. אבל הקירות והילדים, כל מי שנמצא בבית שמע. זה נכנס לתת מודע. ברגע שילד שומע פעם ועוד פעם את שם השם, זה מאיר את הנשמה שלו, כפשוטו. הנשמה נהיית מוארת יותר. האדם נהיה קדוש יותר, זה עוזר לו, אחרי זה ביום, לא יודע, יהיה לו איזה ניסיון, זה עוזר לו בירת שמיים, כפשוטו. וזה דבר שנמצא בידיים שלנו. אבל פה נמצא הדבר הגדול. אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף למדי. אומרת הגמרא שאדם שאוכל ושותה בלי לברך, ואומר אין פשע, כאילו מה קרה? אז מה קרה אם לא בירכתי? מה יש? זה כשר, האוכל כשר. אומרת הגמרא, חבר הוא לאיש משחית. מביא הרב עובדיה בשם המקובלים, אחד השיעורים, שיעור מוקלט בדיני חשיבות הברכות, אומר הרב עובדיה, זיכרונו לברכה, אל תקרא אין פשע, אלא אין שפע. פשע ושפע זה אותם האותיות. אדם שלא מקפיד על ענייני ברכות, שידע שהוא חוסם את השפע בבית. כמה שמקפידים יותר לברך, הברכות האלו פותחות שפע, כפשוטו. כפשוטו, ומיד מגיע רבי שמעון בר יוחאי בגמרא ומסביר שמדובר בשפע כלכלי, בפרנסה, כפשוטו. זה פותח שפע של פרנסה, ולמה? כי שהקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם יודע להגיד תודה על מה שנותנים לו, זה נותן חשק לתת לו עוד, כי יש לו הכרת הטוב. הוא יודע להודות ולהטיב. אבל פה אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. לפני כמה שנים, אני חושב משהו כמו איזה 10 שנים, עשו מחקר ביפן. המחקר הזה היה על טיפות המים, הרב זמיר כהן מביא את זה בספר שלו, אני חושב המהפך, בספר הראשון, אבל זה הסתובב בכל העולם המחקר הזה. לקחו היפנים 50 מבחנות מים. בכל מבחנה שמו טיפה, 1.5 cc. טיף, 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 50 מבחנות של מים. חילקו את המבחנות לשניים. הביאו סטודנטים גויים, מלוכסני עיניים, יפנים. אמרו להם להגיד מילים טובות על מבחנה. כך מבחנה תגיד, תודה רבה. שמו מדבקה, תודה רבה בצד. יום טוב, מדבקה יום טוב בצד. וככה על זה הסדר 25 מבחנות, ביקשו מהם לומר מילים בעלות משמעות חיובית. לאחר מכן לקחו 25 מבחנות נוספות, אמרו להם תגידו מילים שיש להם משמעות שלילית. הקפיאו את כל המבחנות. לאחר 3 שעות הוציאו אותם מהקפאה, טיפות מים קפואות, והכניסו את טיפות המים הקפואות תחת מבחנה עם יכולת צילום. התמונות, הסטודיו שיצא שם מתחת למבחנה, היה פשוט דבר מדהים. טיפות המים שאמרו עליהם מילים טובות, טיפת המים התגבשה בצורות גיאומטריות, כמו צורות של קריסטלים, מים צלולים, בצורה גיאומטרית מאוד יפה, והמים האלו למעשה שמרו על צורה יפה, שהם התגבשו מעצמם. טיפות המים שאמרו עליהם מילים בעלות משמעות שלילית, לא כללות, רק משמעות שלילית. טיפת המים התגבשה בצורה לא סימטרית ולא גיאומטרית,
וטיפת המים נאחרה, רואים את זה רק תחת מיקרוסקופ, קיבלה צבע יותר של חלודה קצת, לא צלול כמו טיפות המים השניות. תוצאות המחקר התפרסמו בכל העולם. לדיבור שלנו יש כוח השפעה. כשאתה מדבר, אתה משפיע על דומם. והמסקנה הבאה של המחקר הייתה, מכמה טיפות מים מורכב גוף האדם? כמה מים יש בגוף האדם? 60-70% מים. אנחנו יותר נוזלים מאשר מוצקים, יותר ג'לי מאשר זה. הטיפות, האדם עצמו מורכב מנוזלים. עכשיו תשימו לב, אם אני פוגש בן אדם, ואני אומר לו מילה טובה, שיהיה לך יום טוב, יום שמח, אני שמח לראות אותך, מילים בעלות משמעות חיובית, מי הראשון שמרוויח מהמילים הטובות? הבן אדם עצמו. הוצאת מילה טובה, הראשון שזה משפיע עליו זה על הבן אדם עצמו. ועכשיו הפוך, אם חס וחלילה בן אדם מתעצבן, כועס, חס וחלילה מקלל, מי הראשון שנפגע מהפעולות האלו? הבן אדם עצמו. לכן אנשים עצבנים, יש להם את האחוז הגבוה ביותר באוכלוסייה ללקוט בהתקפי לב, אולקוס, לחץ דם גבוה, וכל מיני שאר מרין בישין שכולם על משקל אחד. פשוט מנגנון להשמדה עצמית. הבן אדם פוגע בעצמו. העצבים, חוץ מזה שלא נעים להיות בחברתו, העצבים פוגעים בבן אדם עצמו. לכן בבית, ובעיקר אנשים, להשתדל לא להתעצבן ולא לכעוס, משימה כמעט בלתי אפשרית עם הילדים, אבל לפחות תשתדלו לעשות את זה. והדבר הזה הוא משפיע. ולפתוח את הפה, בעיקר לדבר דברים שהם דברים חיוביים. ועכשיו, לתוצאות המחקר היהודי. מה קורה אם אני לוקח כוס מים? ועל כוס המים הזו, אני לא אומר תודה רבה, בבקשה, יום טוב ובהצלחה. על כוס המים הזו, אני לוקח ומזכיר על המים את השם של הקדוש ברוך הוא. יוד קי וו קי. ולא רק זה, אלא מזכיר גם את שם האלוקים. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם. הזכרתי את השמות האלו. עכשיו אם הייתי לוקח את טיפות המים האלו, שם אותם מתחת למיקרוסקופ, מה היה יוצא שם? יעלומים היו רואים שם. ואת המים האלה אתה שותה ומכניס לתוך הגוף שלך. זה לא מים מבורכים? אתה מכניס ברכה לתוך הגוף. לפני כן זה מים. עכשיו זה הפך להיות מים של ברכה. אסור לי להזכיר את שם השם. אם אני אזכיר את שם השם, אני עובר על 10 הדיברות, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. אומר בורא עולם, את השם שלי אתה לא תזכיר סתם. אבל בורא עולם נתן לי רשות, שאם אני רוצה לאכול ולשתות, הוא אומר תזכיר את השם שלי. תזכיר. למה? כי מה שאתה תאכל עכשיו יהיה מבורך. ולכן אמר האריזל, אמר לרבי חיים ויטל, אתה רוצה לזכות לרוח הקודש? מה צריך לעשות כדי לזכות לרוח הקודש? בטח גלגולי שלג. לקום שעה אחר חצות, לשים כל מיני קמעות ולהדליק עשן של קטורת, אולי ככה זוכים לרוח הקודש. אז האריזל אמר לרבי חיים ויטל, זה לא הדרך. הוא אמר לו, תברך. הוא אומר לו, תקפיד מאוד על ברכות הנהנין, שהברכות שאתה מברך תכוון בהן. תכוון על מה שאתה אוכל. וזה גורם לאדם להיפתח מבחינה רוחנית, וזה מביא, מזרים לבית שפע. שפע של ברכה ושפע של הצלחה. בכוח הזה של הברכה. אתה לא חייב לאכול ולשתות. אבל אם אתה אוכל ושותה, תזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו שאלה קשה. כמה ברכות בן אדם צריך לברך בכל יום? 100 ברכות. אגב, זה גם לנשים וגם לגברים. ואני אהיה איתכם הגון, לגברים הרבה יותר קל. הם מתפללים. רק בתפילה הם מגיעים לבד כמעט ל-90 ברכות, 3 תפילות ביום, 19 ברכות בכל תפילה, והם מגיעים כמעט ל-90 ברכות ביום. נשים, צר לי, אתם צריכות לברך 100 ברכות, אבל אתם מחויבות בתפילה אחת. אם יש לך אפשרות להתפלל 3 פעמים ביום, את מתקרבת ל-100. אם לא, די קשה. אבל בכל אופן, החיוב הוא גם על גברים וגם על נשים. אתם יודעים מה זה 100 פעמים ביום להזכיר את שם השם? התחלת את היום בנקודה רוחנית אחת, אתה יודע באיזה נקודה אתה מסיים אותה בסוף היום? 100 פעם! מי ייתן לך כזו מתנה? זו מתנה, אנחנו צריכים להודות לבורא עולם שהוא נתן לנו את הרשות להזכיר את השם שלו 100 פעם. והדבר הזה פותח לאדם שפע, שפע של בריאות, שפע של פרנסה, שפע של הצלחה, ויותר מזה, מסיר הרבה מאוד בעיות. בעיות של שלום בית, בעיות חס וחלילה שיכול להיות אפילו של מחלות, הדברים האלו נרפאים. מה שאכלנו יהיה לסובה, מה ששתינו יהיה למה? לרפואה. איך זה נהיה רפואה? אתה ברכת, ומה שאותרנו יהיה לברכה.
זה אחד המתנות הנפלאות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אני רוצה לרדת לנקודת הסיום. לפני כמה זמן היה בארגנטינה משפחה שקיבלו על עצמם לברך בכל רם בבית. שמעו את העניין של החשיבות של הברכה, הבעל והאישה קיבלו על עצמם לברך בכל רם בבית, הם גם הוסיפו עוד תוספת חומרה שגם הילדים יגידו אמן. לא רק לברך אלא גם שמישהו יגיד אמן. זה בהתחלה אמנם קשה, אבל שמתרגלים זה פשוט הופך להיות מכניס את הבית לאווירה, אטמוספירה אחרת. אל תאמינו לי, תנסו, תבדקו ותראו. הבית הופך להיות בית של ברכות. לפעמים אם אתם עושים סעודת אמנים, תשימו לב, זה מברך, זה מברך, זה מברך, פתאום נהיה נעים יותר, לא יודע, יש משהו על השולחן אחרת. מי שטיפה מרגיש מבחינה רוחנית, אתה חש שיש פה משהו שונה. הזכרת את שמו של הקדוש ברוך הוא. הם קיבלו על עצמם לעשות את זה, להביא את הברכה אליהם הביתה. אתם יודעים, בארגנטינה המצב הכלכלי הוא לא פשוט. ואלה שמבוססים מבחינה כלכלית, ובחלק מהם יהודים שמבוססים טוב מבחינה כלכלית, הם צריכים מאוד להיזהר. זה מושא לשוד, לחטיפות, לכופר, להרבה מאוד בעיות כאלה ואחרות. מספרת אותה אישה. יום אחד בעלה היה בעבודה, פרצו אליהם הביתה שני אנשים, ארגנטינאים, הוציאו נשק, ואמרו לאישה מהר הכל, כסף, יהלומים, תכשיטים, כל מה שיש, תביא את זה לפה. הילדים, זה אמרו לילדים, רעדו כמו מכונות כביסה. היא אומרת, וגם אני נכנסתי לפחד אטומי. זה מתחיל בשוד, אפשר לדעת איפה זה אמור להתקדם. זה יכול להתקדם לחטיפה, לכופר. מה יעלה למשוגעים האלה בראש? היא אומרת, ואז פתאום נזכרתי בברכות. היא אומרת, לקחתי כוס מים. לעיניהם הנדהמות של השודדים, ולעיני הילדים המשקשקים. היא אומרת, לקחתי את כוס המים, וכיוונתי. ברוך אתה השם, בכל. אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ושאמרתי שהכל, התכוונתי להכל. הכל זה כולל השודדים שעומדים פה, גם הם נהיו בדברו של הקדוש ברוך הוא. אין טוב ורע, הכל אחדותו התברך. הכל נהיה בדברו, כולל אותם השניים שמנסים עכשיו לשדוד אותי. והילדים אמרו אמן בכל רם. מה שקרה ברגע לאחר מכן תועד במצלמות ההבטחה, אין לזה הסבר. השודדים הסתובבו, ברחו כל עוד נפשם בם. מה היא אמרה? מאישה שמברכת ברכה, מה זה כל כך מפחיד? מה, לא לחצה על פעמון, לחצן מצוקה, שום כלום. ברכה על כוס מים. התשובה היא פשוטה. אומר הקדוש ברוך הוא, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אם אתה תזכיר את השם שלי, אתה לחצת על לחצן מצוקה, אני מתייצב, אבוא אליך. איפה אתה נמצא? אני מגיע. אבוא אליך וברכתיך. ושברו העולם מגיע לבית לברך, אז אנשים מהסוג השלילי הזה לא יכולים להישאר בבית. למה? כי ברו העולם אומר את זה מפורש. טיפול עליהם, אמת ופחד, בגדול זרועך, ידמו כאבן. כל מי שלא קשור לצד של קדושה, מתנדף. זה כוח של ברכה. המפתח נמצא בידיים שלנו. מפתח הפרנסה, מפתח השלום בית, מפתח של ברכה. כל המפתחות האלה נמצאים בידיים של כל אחד ואחד מאיתנו. מה שנותר לכם, קחו את המפתחות שהנחתי עכשיו על השולחן, תשתמשו עם זה. תפתחו לעצמכם את הברכה בבית. כבדו את נשותיכם, הפרנסה תגיע, תהיה פרנסה ברווח. תברכו בבית, תפתחו את השפע. ברכה מלשון ברכה, הברכה, זה פתיחה של שפע. השפע נפתח, יש יותר רוגע בבית, יותר שלום בית, יותר שמחה בבית. זה בידיים שלנו, זה לא גורל שמיים. אני רוצה לסיים בדבר אחד אחרון, מפתח המאסטר. משהו שפותח את כל המפתחות, שגם קשור לשפע. אני מטעין אתכם פה במזוודות טעונות, שיהיה לכם איך לסחוב את זה אחרי זה. אני רוצה לסיים בחידוש הבא. זו סגולה שאנחנו משתדלים לעשות אותה מדי שבוע ביום חמישי בשיעור השבועי בפרשת השבוע. בסוף השיעור אנחנו עושים כאן סגולה של הזרע שמשון. אני אסביר ואני אביא עכשיו קטע מהזרע שמשון שעוסק בעניין של פרנסה. זרע שמשון זה ספר שחיברו אותו, אני אומר את זה בקצרה, אנחנו דיברנו למי שמכיר, דיברנו על זה כבר כמה פעמים. זרע שמשון זה ספר שחובר לפני כ-230 שנה בערך, על ידי תלמיד חכם גדול באיטליה שקראו לו רבי שמשון חיים נחמני, בן הרב נחמן מיכאל. הוא חיבר ספר שנקרא זרע שמשון. ספר חידושים על פרשת השבוע. הוא כותב שם בספר שהיה לו בן אחד יחיד שנפטר בחייו. אין לו ילדים. אין המשך, אין המשך.
לכן הוא ישב לכתוב ספר וקרא לו זרע שמשון. כביכול זה הילד שלו, זה מה שהוא משאיר בעולם. על שם הפסוק, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו. ושם הוא כותב בהקדמה, הוא אומר, אני מבקש, כל מי שיגע בספר הזה ויחזיק אותו, תלמדו בספר. אין מי שילמד, אין משפחה, אין המשך. אז מי שלומד בספר, עושה 100% עילוי נשמה לכבודו של הרב הצדיק שנפטר. והחידה כותב עליו, בשם הגדולים בעוד זין, שהוא היה תלמיד חכם גדול, חסידה, קדישה ופרישה, כך כותב עליו החידה, והיה לו ידע גם בקבלה, גם בקבלה מעשית. אין לנו את הכתבים שלו בקבלה מעשית, אבל היה לו ידע גם בתחום הזה. הספר הזה הוא ספר בפרשת השבוע. וכאן מגיעה הסוכריה. ומי שיעסוק בספר, מה יקבל? אצלנו היום הכל בטן וכך, מה אני מרוויח? אז כותב הרב בסוף ההקדמה, וזה מה שהופך את הספר להיות ייחודי, אומר הרב, אני מבטיח למי שיעשה לי עילוי נשמה, כי אף אחד לא יכול לעשות. אז מי שיהיה מוכן להירתם למשימה, אני מבטיח לו שיהיה לו בנים ובני בנים סביב שולחנו באושר וכבוד. אושר בעין וכבוד. בנים ובני בנים זה אומר זיווגים, זה אומר זרע של קיימה, זה אומר אריכות ימים. סביב שולחנו באושר וכבוד אומר פרנסה. הבטחת הרב המחבר, מה שמיד משדרג את הספר ומקפיץ אותו קדימה. אין, לפחות זה לא מוכר על כאלו שהבטיחו כזו הבטחה על הספר שלהם. עם הספר הזה, ברוך השם, יש המון המון סיפורים, סיפורים טובים מאוד של אנשים שראו ישועות שלא כדרך הטבע. רק מהמסגרת שבחצי שנה האחרונה שעשינו פה קביעות במסגרת השיעור, אנשים שנמצאים בשיעור או בני משפחותיהם שראו ישועות, מצאו זיווגים אחרי שתקופות ארוכות היו מעוקבי זיווג, פרנסה, בריאות, הרבה מאוד דברים. אני רק אתן לכם סיפור מהלילה האחרון, לפני שהגעתי לכאן. הייתי במקום מסוים, שהייתי שם לפני פסח, ניגשה אליי איזה גברת אחת בסוף השיעור, ואמרה שהגיעה לשיעור מטיפול נמרץ ילדים בתל השומר. הילד שלה קרא לו איזשהו אסון מסוים, ילד קטן, הרופאים לא נותנים תקווה לחיים, זאת אומרת, הוא כרגע מורדה מונשם, ומכינים את המשפחה לקראת הסוף. הוא לא שורד את הדבר הזה, הוא בסכנת חיים, ויותר נוטה לצד ההפוך. והיא פשוט בכתה ואמרה, מה אפשר לעשות, מה זה? טוב, אני לא הכתובת המתאימה, כמובן, הפניתי אותה לרב חיים קניבסקי, לקבל ברכה, אבל אז אמרתי לה, שיקבלו על עצמם ללמוד בספר זרע שמשון. הסגולה של הרב המחבר, הוא אמר, בנים ובני בנים, עושר וכבוד, הבטיח, שיקבלו על עצמם, לא היה לו ילדים, הוא יודע מה זה אובדן, הוא יודע מה זה שכול, שישבו וילמדו לעילוי נשמתו של הרב המחבר. היום היא הגיעה אליי לאותו שיעור, באתי אחרי חודש, היא אומרת לי, ברוך השם, לא רק שהילד, לא חלילה, קרה לו איזשהו אסון מסוים, אלא הוא התעורר, היום הוא אוכל, עדיין קשה לו ללכת, אבל כבר רואים, הרופאים כבר מאוד מופתעים מהשיפור לטובה שהיה אצלו, ורב חיים קניבסקי הבטיח שבעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, שהילד הזה ילך בריא ברגליו, ירוץ, ולא תהיה לו שום בעיה מוטורית או חלילה קוגנטיבית. אז מאחלים לו גם את הרפואה השלמה. אבל הדבר הזה הוא דבר שעובד ומשפיע, ויש המון המון סיפורים מהעניין הזה, אני לא רוצה כאן כרגע להרחיב. סגולה, כמו כל סגולה כמובן, אם יש גזירת שמיים, זו גזירת שמיים, אבל אם צריך להשתדל לקבל ישוע, זו השתדלות יפה, ראויה וטובה. אז נגיד עכשיו חידוש קטן מהספר זרע שמשון, והחידוש הזה יהיה להצלחת כל המשתתפים כולם, כל אחד בענייניו הוא חידוש בנוגע לפרנסה. אומר הזרע שמשון, שישנה גמרא, שהגמרא מספרת על רבא בר בר חנה, ששאלו אותו, אתה רוצה לראות איפה מתחברים השמיים והארץ ביחד? תשמע מרתק. תמיד מסתכלים על האופק. אתה אומר, אם אני אגיע לשם, בטח אני אגע בנקודה שהשמיים נדבקים לים. אתה רוצה לראות איפה השמיים מתחברים לארץ? לקח אותו איזה ישמעאלי אחד, כך אומרת הגמרא, והראה לו את המקום. ואז הוא ראה דבר מאוד מעניין, שבשמיים יש חלונות. חלונות, חלונות. היה לו סל עם לחם. סל עם לחם, המשמעות של זה פרנסה. אמר, איפה אני אשמור את הפרנסה? שלא יגנבו, שלא ייקחו. הכי טוב לשים בחלונות שנמצאים בשמיים. כך מספרת הגמרא. שם את הסל של הפרנסה, נעמד להתפלל, סיים את התפילה, איפה הסל? נעלם?
שאל את הישמעאלי שהיה איתו, אמר לו, תגיד לי, מה זה פה גונבים? גונבים בשמיים פרנסה? אמר לו אותו אחד, אמר לו, תדע לך, החלון שאתה רואה עכשיו זה לא החלון שהנחת. בשמיים יש כמו גלגל ענק, חלונות, חלונות, חלונות. שאתה הנחת פה את הסל שלך עם האוכל, עכשיו זה יתקדם ועלה, ואתה רואה חלון אחר, לכן אתה לא רואה את הפרנסה. אבל אם תחכה עד מחר באותה שעה, אתה תראה שזה ישלים את הסיבוב, ואתה תראה את הסל שלך שם. אומר אבא ברבר חנה, וכך היה. המתנתי, באמת, למחרת, באותה השעה, חזר הסל, אף אחד לא גנבו שום דבר. עד כאן דברי הגמרא. אומר הזרע שמשון שאף אחד לא יחשוב ללמוד את הגמרא הזו כפשוטה. אין לזה פשר, זה מילים לא ברורות. אומר הזרע שמשון, גילה לנו פה רבא ברבר חנה סוד גדול בענייני הפרנסה. הוא אומר שאיפה מתחברים השמיים לארץ בעולם שלנו? בברכת כהנים. הכהנים מחזיקים את הידיים שלהם בצורה כזו, אגב כלפי השמיים, וכפות הידיים כלפי הארץ. זו נקודת השראת השכינה. הכהן לא מברך. ושמו את שמי על בני ישראל, ומי מברך? אני. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם. הכהן סך הכל הוא צינור. והמדרש בשיר השירים אומר על הפסוק, הנה זה עומד אחר כותלנו, שבורא עולם נמצא בין כתפיהם של הכהנים, ובין כפות ידיהם, שעושים חמישה חילוקי אווירים, בין כפות הידיים של הכהנים יש השראת השכינה. ואז השפע יורד. מהנקודות האלו, השפע יורד כלפי מטה. זה צורה של חלום. אמר רבא ברבר חנה, זמן ברכת כהנים. יש שם גם 60 אותיות, אבל לא אכנס לזה כרגע. זמן ברכת כהנים זה זמן מסוגל להתפלל על פרנסה. הוא אומר, אני נעמדתי להתפלל על הפרנסה, ושסיימתי להתפלל, הכהנים גם סיימו את ברכת כהנים. חיפשתי את אותה השראת השכינה, ואני לא מוצא. אמרתי, האם יש פה גנבים? האם יש פה עבירות שגנבו את השכינה כביכול, את השפע שיורד מן השמיים? אמר לי אותו אחד, אמר לי לא. הזמן הוא הזמן המיוחד. זמן ברכת כהנים זה הזמן שבו יורד השפע. שמגיע ברכת שים שלום, שמסתיימת ברכת שים שלום, נגמר הזמן. אם תבוא לפה מחר, באותו זמן של ברכת כהנים, אתה תראה שחוזרת אותה השראת שכינה. זה לא חלילה משהו עם העבירות שלנו, אלא זה זמן של השראת השכינה. זה הזמן הטוב, זמן לברכה, זמן להצלחה, זמן של ברכת כהנים, להוריד לאדם הרבה מאוד שפע של הצלחה וברכה, להתפלל שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יהיו מזונותינו, מצויים לנו ברווח, בכבוד ובנחת, אבל צריך לעשות השתדלות, וההשתדלות נמצאת בידיים שלנו. כבוד האישה ומפתח הפרנסה, עניין הברכות ועניין השפע, מה שנותר לי לאחל לכולנו, שתמיד תשרה הברכה בבתינו ובבתי כל עמו ישראל, חזקים וברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר,